ערב טוב, שבוע טוב, אורי וולף, מדריך הגנה עצמית, איתכן לטיפ השבועי שלנו בתחום הגנה עצמית. היום אני רוצה לדבר על נושא של מידתיות וצידוק, אוקיי? מידתיות זה אומר, אם מישהו נתן לי סתירה ואני הוצאתי סכין וביטרתי אותו ודקרתי אותו 14 פעם בגרון, אין פה מידתיות, אוקיי? צריכה להיות מידתיות ביחס להתקפה שהותקפתי. אם מישהו דחף אותי, אז אני יכול להשתמש בכוח סביר שמקביל לדחיפה שלו. זה החוק בישראל, זה לא אני המצאתי אגב. מעוות ככל שיהיה. זאת אומרת, אם הוא דחף אותי, אז אני יכול לדחוף אותו. אם הוא נתן לי סתירה, אני יכול לתת לו סתירה. זה פחות או יותר החוק. יחד עם זאת, חשוב להבין שבסופו של דבר, אם אני נמצא בסכנה, ואני מבין גם שאולי אני חלש יותר ממי שנמצא מולי, ואני מבין גם שיכול להיות שמי שנמצא מולי, אולי הוא מסומם או שיקור או כל דבר אחר, ואני נמצא בעמדת חסר, בעמדה נחותה למי שנמצא מולי, אז אני לא יכול לחכות שהמצב יסלים ביותר בכדי להגן על עצמי. יחד עם זאת, שוב, צריכה להיות מידתיות. אז אם הוא דחף אותי והוצאתי שוקר חשמלי וחשמלתי אותו עד אילפון, אין פה מידתיות. אז זה הנושא של מידתיות. התגובה שלי חייבת להיות בהתאם למה שהוא עשה, ולתפיסתי, לא לפי החוק, לתפיסתי, צריכה להביא אותי עד למקום שאני יכול להרגיש בטוח עם עצמי. אז אולי הצלחתי להפיל אותו, והוא למטה ואני למעלה, ועכשיו אני יכול לרוץ, או משהו כזה. הנושא של צידוק, זה מה בעצם היה שם. להבין בעצם מה היה שם, ולמה אני מגיב כמו שאני מגיב. זאת אומרת, יכול להיות שאין סיבה להקות את מי שנמצא מולי. יכול להיות שבעיניי זו הגנה עצמית, אבל בעיני חוק זה לא. אז צריכה להיות הצדקה למעשים, וצריכה להיות מידתיות במידה. אני מקווה שזה ברור. החוק בישראל, אפשר לכתוב בגוגל חוק העונשין בהגנה עצמית, החוק הוא מעורפל. ותמיד אנחנו רוצים לצאת שידינו על העליונה, ויותר מזה יש אמרה מאוד, מאוד מדויקת, שעדיף עורך דין טוב, מפסיכולוג טוב. אז שלא נצטרך כמובן, אם יש לכם שאלות תכתבו לי בפרטי, אשמח לענות, ותעזרו לי להגדיל את קהילת הנשים החזקות והבטוחות בישראל. שתפו את הקבוצה עם כל הנשים שאתם מכירות, בנות משפחה וחברות. שלא נצטרך, שיהיה שבוע טוב, ביי.